טוב, נראה לי אפשר להתחיל. ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו. נמצא איתנו כאן נפתלי לאופר, אבא של אביב לאופר שבא לחלוק איתנו את הסיפור שלו. נפתלי, רצינו להודות לך מקרב לב, זה מאוד חשוב לנו ותודה שאתה עושה את זה, אנחנו מאוד מעריכים את זה. אנחנו נשאיר בסוף הסשן מקום לשאלות, ככה שאם יש לכם שאלה פשוט תשתמשו בפונקציה של raise hand ואני כבר אפנה אליכם, וזהו, אפשר להתחיל. ושוב, תודה רבה. אפשר להתחיל? כן. טוב, שלום לכולם. שמי נפתלי לאופר. נולדתי ב-1936 במדינה שנקראה צ'כוסלובקיה, בינתיים היא התחלקה לשתי מדינות, צ'כיה וסלובקיה. בשבילי מלחמת העולם התחילה ב-1942, כשהייתי בן פחות משש, כאשר בערך שנתיים לפני כן, בעצם ב-1939, התפרקה צ'כוסלובקיה. סלובקיה נהייתה עצמאית בצורה רשמית, אבל דה פקטו זה הייתה ארץ חסות של גרמניה הנאצית, שנקראה פרוטקטורט גרמני. הצרות של היהודים התחילו בערך במרץ 42 בסלובקיה, וזה התחיל בזה שאז נשלח ב-25 למרץ הטרנספורט הראשון של יהודים למחנות ריכוז. מבחינתי עוד הספקתי להיכנס לבית ספר עממי לכיתה א', והספקתי ללמוד בערך חודש. ואז הסיפור התחיל לנגוע גם בנו. התחילו להצר את צעדיהם של היהודים. החוק הראשון אמר שליהודי אסור להחזיק עסק אלא אם כן יש לו שותף נוצרי. אז היהודים צירפו אל עצמם שותפים נוצריים באחוזים קטנים, 5-10%. אחרי זה חלה החמרה והודיעו שהנוצרים חייבים להיות בעלי רוב בעסק, זאת אומרת יותר מ-50%. אחרי זה הייתה החמרה נוספת, ואז הכריחו את היהודים למכור את יתרת העסק שהיה להם במחיר מצחיק שלא שולם להם, אלא הובטח להם שזה ישולם במשך שנים, והם לא ראו מזה גרוש. לזה קראו אריזציה. זאת אומרת, להפוך את העסקים מיהודים לארים. נולדתי בעצם וגדלתי עד גיל 6 בעיירה במזרח סלובקיה שנקראת מיכלובצה, וכמו שאמרתי הספקתי להיכנס לכיתה א' והספקתי ללמוד חודש. מבחינתי הבעיות התחילו בזה שיום אחד עצרו את אבא שלי ושמו אותו במעצר יחד עם יהודים אחרים בבית הדואר המרכזי של העיירה, והחזיקו אותו שמה. אני בתור ילד קטן הסתובבתי ברחוב הראשי על יד הבית דואר, היו שם חלונות קטנים למרתף, אני הסתכלתי וניסיתי למצוא את אבא שלי בין האנשים, לא מצאתי. ומכאן נכנס סיפור של אדם שקראו לו שטפן ליכי, ותזכרו את השם הזה כי אני אחזור על השם הזה עוד מספר פעמים. השטפן ליכי הזה היה חבר של שני דודים שלי מצד אמא, היו חברים טובים, והוא היה לו תפקיד במשטרת המכס
למניעת הברחות בין המדינות, והוא, אחרי שאבא שלי נתפס, הלך, אני לא יודע איך, אבל שחרר אותו ושלח אותו הביתה. לא עבר הרבה זמן, תפסו את אבא שלי פעם שנייה, עצרו אותו, אבל בפעם הזאת כבר לא החזיקו אותו אצלנו בעיירה, אלא שלחו אותו לעיר שהיא בירת הטטרים ונקראת פופרד. פופרד היה מרכז שילוח של יהודים למחנות ההשמדה. היום בתחנת הרכבת של פופרד תראו שם שלט בעברית שזה המקום שממנו שולחו יהודים למוות. הדודים שלי הפעילו עוד פעם את הבקשה לליחי, זה ליחי פעם שנייה, ליחי לא התעצל, נסע לפופרד, ואבא שלי היה כבר בתוך הטרנספורט שהיה מיועד לאושוויץ. אני לא יודע מה הוא סיפר שם, כנראה שהוא הודיע להם שהוא צריך אותו לחקירה. שלף אותו מתוך הטרנספורט והחזיר אותו למיכלוצה בחזרה. בבדיקה לאחר עשרות שנים, פה בארץ התברר שלפי הרישומים הגרמניים, אבא שלי היה בטרנספורט הזה ונשלח למותו באושוויץ, אבל זה לא היה נכון. אז הלכתי ותיקנתי את יד ושם, והם תיקנו את זה ואמרו אנחנו שמחים לתקן את זה ולראות שאבא שלך עדיין בחיים. זה היה פעם שנייה שליחי התערב. אחרי זה, ברגע שהצרות התחילו להתקרב ממש לבית, אבא שלי היה כבר פעמיים נתפס, המשפחה החליטה שאנחנו בורחים, מבריחים את הגבול להונגריה. למה הונגריה? כי בהונגריה שלט אחד שקראו לו הורטי, אדמירל הורטי, שהיה אדמירל כמו שאני הייתי אדמירל, כי להונגריה אין בכלל גבול ימי, והוא נהיה בעין ברית של היטלר ושלח צבא הונגרי להילחם נגד הרוסים יחד עם הגרמנים. וכאשר היטלר ניסה להסביר לו שייתן לו לטפל ביהודים של הונגריה, אז הורטי ראה בזה פגיעה בסוברניות של הונגריה ואמר, אלה אזרחים הונגרים, אתה לא מתערב לי, וככה זה היה. ואז ניסינו להבריח את הגבול. ערב אחד הלכנו אמא ואני, התאספנו, נסענו למקום מחוץ לעיר, הגענו לנהר עם קבוצה שלמה של יהודים שניסו להבריח את הגבול, הייתה שם סירה, אנחנו נכנסנו ומדי פעם לקחו כמה אנשים לגדה השנייה, הסירה חזרה ולקחו עוד נגלה. אנחנו היינו, אני חושב שבנגלה השנייה או השלישית, הגענו לחוף השני והתחלנו לטפס. עליי לציין שהגדה הייתה מאוד מאוד תלולה משני הצדדים. באמצע הטיפוס שמענו יריות, ומסתבר זאת הייתה המשטרה של הסלובקים, הם ירו באוויר, לא עלינו אני חושב, והודיעו שנצא מהמסתור, אחרת הם יורים עלינו. לא הייתה ברירה, אמא שלי קמה עם ידיים מורמות, ואני יצאנו, עצרו אותנו, והכניסו אותנו יחד עם עוד אישה אחת יהודייה עם ילדה בערך בגילי, והקסנו אותנו בבית בודד בשדות, ושם החזיקו אותנו כשבוע. פעם ביום היו נותנים לנו איזשהו אוכל, ואמא שמה הצליחה לשלם לזאת שנקטה את הבית, וקיבלתי גם חלב. אחרי שבוע שחררו אותנו,
התברר שליחי הזה התערב פעם שלישית לטובת המשפחה ושחרר אותנו מהמעצר. חזרנו בחזרה למיכלובצה. בינתיים הגיע החורף והוחלט שמנסים עוד פעם להבריח את הגבול, והפעם הברחתי את הגבול יחד עם אבא שלי. אני זוכר שהיו כבר שלגים והכל היה קפוא, ואני ילד בן 6 ורבע, הלכתי יחד איתו, נפגשנו עם המבריחים, לקחו אותנו, הגענו בחזרה לאותו נהר, במקום אחר כמובן, הנהר היה קפוא. עכשיו כדי לבדוק שאפשר לחצות את הנהר הזה על הקרח, אחד מהם לקח בול עץ והלך לישון ודפק על הקרח בשביל לוודא שהקרח לא יישבר, ועברנו לצד השני והתחלנו ללכת. הלכנו בתוך השלד, ואני ילד קטן, נסחב, אבא שלי גורר אותי עם היד, וזה לקח שעה, שעתיים, אחרי זמן כבר הייתי ללא כוחות. אמרתי לו, אבא איפה? אומר לי עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, והעוד קצת הזה נמשך עוד שעות, עד שאחרי מסע די ארוך הגענו לבית איכרים בשדות. שם כבר חיכו לנו עם תנור לבנים מחומם ועם איזשהו אוכל. נשכבנו כולנו, התנורים בנויים ככה שלמטה מסיקים אותם ויש מקום לבישולים, ויש מקום הלאה על הלבנים שישנים בשביל שיהיה חם. בבוקר קמנו, לקחו אותנו לעיר שקוראים לה קושיצה, שהייתה כבר בהונגריה. משם אבא ואני עלינו על רכבת, הגענו לבודפסט. בבודפסט כבר חיכו לנו סבא שלי, האבא של אמא, ודודה שלי עם שתי בנות. הגענו והתאכסנו אצלם. אבא לא יכול להיות שם בדירה כזאת קטנה, אז הוא שכר לעצמו אחרי יום-יומיים חדר משלו, ואני עוד גרתי עם הדודה והסבא, ישנתי עם סבא במיטה. אחרי זמן מה היה צריך לפנות גם אותי, כי אי אפשר היה לגור בדירה הצפופה הזאת כולנו. ואז מסרו אותי למשפחה נוצרית הונגרית, שהייתה להם זה בעל ואישה וילדה בערך בגילי, וגרתי אצלם. בדיעבד הסתבר שבאותו בניין שהיה באזור שהיה בעיקר מאוכלס על ידי יהודים, גרו שם איזה שהם מכרים או קרובים של אבא, והם שיתחו אותנו למשפחה הנוצרית הזאת, שתמורת תשלום נאות כמובן, אימצו אותי בתור בן, וגרתי איתם שמה כשנה ורבע, עד מרץ 44. למה אני אומר משפחה או מכרים? כי אחרי הרבה שנים, אחרי עשרות שנים, הגעתי לבודפסט יחד עם אשתי בטיול, והראיתי לה את המקום איפה שגרתי בתור ילד אצל המשפחה הנוצרית. ברחוב הזה קראו לו פאולו ידאוצה 39, ולמרבה ההפתעה, כשהסתכלנו על רשימת השמות של דיירי הבית, הייתה שם משפחת לאופר. מכאן הסקתי מסקנה שכנראה שהיו איזה שהם קרובים רחוקים של אבא, וככה אבא הגיע להם וככה סידרו לי את המקום.
במשך השנה ורבע הזאת גרתי אצלם כאילו אני בן למשפחה, אכלתי אצלם, ישנתי אצלם, הכל. זכור לי שבחג המולד של 1943 עשו חגיגה גדולה, היה שם עץ אשוח עם מתנות, גם אני קיבלתי מתנות, גם הילדה שהייתה איתנו קיבלה מתנות. הייתה ארוחה חגיגית, ואחרי הארוחה החגיגית כולם הלכו לישון, והם לקחו את הילדה אצלם למיטה, ואני נשארתי ככה בחדר ולא ידעתי מה לעשות עם עצמי. אז אמרתי להם, תראו, גם לי יש אבא ואמא, והם גם אוהבים אותי. אז הזוג הזה הבין למה הכוונה שלי, ולקחו אותי, הכניסו אותי יחד איתם למיטה. וככה החיים נמשכו שנה ורבע, כן? עד מרץ 44. במשך השנה הזאת לא למדתי כמובן, אבל הייתי חלק מהמשפחה הזאת. למה אני מדבר על מרץ 44? במרץ 44 הורטי, השליט של הונגריה, הבין שהיטלר עומד להפסיד את המלחמה, אז הוא אמר לו, תראה, אנחנו לא חברים יותר, ואני לא שולח לך יותר חיילים הונגריים למות בחזית. והיטלר התרגז ושלח צבא גרמני להונגריה, ובאותה הזדמנות שלח את אייכמן. ואייכמן, יימח שמו, במשך 7-8 חודשים עשה עבודה מצוינת, השמיד כמעט את כל יהדות הונגריה, 800,000 איש. ברגע שאייכמן התחיל עם הטיהורים שלו, המשפחה החליטה שחוזרים בחזרה לסלובקיה. כל אחד חזר לחוץ, אני חזרתי בפעם הזאת עם אמא, הברחנו שוב פעם את הגבול בחזרה לסלובקיה, שוב פעם הלכנו בשדות בין האיכרים, עד שהגענו לבית איכרים, ושם קיבלו אותנו, כנראה שזה היה מסודר מראש, אני מניח, והחביאו אותנו בחציר ובקש במדבן על יד הבית, למעלה, זה קומה שנייה, שם היו שמים את כל החציר והקש, ושם בילינו בערך כשבועיים. פעם ביום היו מביאים לנו אוכל, ואנחנו לא ירדנו משם בכלל. עד שהגיעו גרמנים והתחילו לחפש בבית, אני לא יודע אם זאת הייתה על שנה או לא, ולא מצאו אותנו במדבן, למרות שניסו לדקור את הקש מלמטה. אחרי הפעם הזאת, האיכר הודיע שהוא לא כל כך רוצה להמשיך להסתכן ושאנחנו צריכים ללכת. אז עזבנו את המקום והגענו לברטיסלבה. למה ברטיסלבה? כי ברטיסלבה נמצאת במערב סלובקיה, ובתקופה שאנחנו לא היינו שם, יצאה הוראה שכל היהודים חייבים להתרכז במערב סלובקיה. כנראה ששם היה להם יותר נוח לתפוס אותנו. הגענו לברטיסלבה, בברטיסלבה כבר היו שם הסבא שלי ושלושת הדודים שלי, והתברר שגם ליחי הגיע לשם. ההורים שלי שכרו דירה בעיר, והדודים שלי יחד עם סבא שכרו בית במעלה ההר שהיה שם, שכרו וילה וגרו שם כולם, שלושת הדודים והדוד.
עד שיום אחד החלטנו לבקר אותם. הלכנו לבקר את הסבא, אבא, אמא ואני. נכנסנו לפנים, ואני לא יודע איך. שמענו דפיקה בדלת. זה היה גסטאפו. תפתחו. אז ככה, הדודים שלי, שלושת הדודים שלי קפצו מקומה שנייה וברחו. הם ביקשו מאמא שתזרוק אותי והם יתפסו אותי ויקחו אותי גם, היא לא הסכימה. אז הם ברחו, ואנחנו פתחנו את הדלת, הגרמנים נכנסו עם רובים מקוונים עלינו ולקחו אותנו. בדרך אמא ניסתה כל הזמן לגרש אותי, שאני לא אצטרף אליהם, ואני ילד בן כמה הייתי? הייתי כבר בן 7.5, 8 כמעט. לא היה לי מה לעשות, מה אני אסתובב, אני לא מכיר שם שום דבר. אז נשרחתי אחריהם. והגרמנים עם הנשק כל הזמן היו מגרשים אותי מאחור. ככה זה הלך לאורך כמה רחובות. ואני כל הזמן מנסה להתקרב לאמא. ואמא מגרשת אותי, בסוף היא נשברה ואומרת לי, טוב, תבוא איתנו. אני לגמרי לא נראיתי יהודי, לא היו לי פאות, לא הייתה לי תלבושת, שום דבר. נראיתי ילד רגיל, נוצרי. אז אמא אמרה שזה הבן שלה, ואז הגרמנים דיברו ביניהם ואמרו, עד היום אני זוכר את זה, Was, das ist auch ein Jid? מה? זה גם יהודי? תבוא איתנו. לקחו אותנו למקום שאספו את היהודים. זה היה בניין רחוב שנקרא קוזיה אוליצה. עלינו לקומה שנייה או שלישית. היו שם כבר כמה עשרות יהודים שנתפסו לפנינו. נתנו לנו שמיכה, פרסו אותה על הרצפה וישבנו שמה. הייתה שם אפיזודה קטנה. כולם ישבו כמובן, ידעו מה מחכה להם. רק אני לא ידעתי. ובשביל לעודד אותנו, נתנו לנו לשתות כל אחד כוס של שוקו. ואז אני בתמימותי אמרתי, תראו, מה אתם כל כך עצובים? זה לא יכול להיות רע, פה מחלקים שוקו. אחרי יום, אמא שלי, אני לא יודע מאיפה לקחה את האומץ ואת החוצפה, הודיעה שהיא רוצה לדבר עם המפקד של הגסטאפו במקום. היו שם ויכוחים, לא נתנו לה בקלות. בסוף ויתרו, הביאו אותה למפקד. נכנסה אליו בפנים, ישבה חצי שעה. אני לא יודע מה נאמר שם, אבל היא הייתה בהיריון. אני יכול להניח שהיא אמרה לו, תראה, אני בהיריון, מה אתה רוצה שאני ילד פה ואני אלך לכם פה את כל המקום, אתם יכולים להחזיק פה תינוק. תן לי ללכת בחזרה לדירה, אני לא יכול לברוח עם תינוק בבטן. זה ויכוח, זה הניחוש שלי, כי אמא לא סיפרה לי מה הם דיברו. לקח חצי שעה, אמר לה תלכי. ואז אמא שלי ברוב חוצפתה, אומרת לי, אני לא הולכת לבד, אני הולכת רק עם הבן שלי. עוד ויכוח של חצי שעה, נשבר. אמר, קחי גם את הבן ולכי כבר. אני בתור ילד חכם, במדרגות למטה, אני אומר לה, אמא, תגידי, את באמת חולה, או שאת רק עושה את עצמך? אז היא רצתה לחנוק אותי. בקיצור, יצאנו משם, וכמובן שלאותה דירה לא חזרנו, רק בשביל לקחת דברים. אבא וסבא נלקחו למחרת לאושוויץ. שם חיכה להם מנגלה ועמד על הרמפה, ואני רק מנסה לחכות את התנועה של אבא שלי שהיה אומר, הוא היה עושה ככה. זה לחיים, זה לשריפה. אז את סבא, מאחר הוא היה מבוגר, שרפו במקום, ואת אבא
השאירו בחיים, נשאר לעבוד. זה רק מזכיר לי דבר אחד, שזה לקח לי הרבה זמן, עשרות שנים, עד שהבנתי שבעצם הייתי 24 שעות מתא הגזים של אושוויץ. זה מה שקרה לאבא ולסבא. בינתיים, אמא עברה לעיר סמוכה שנמצאת במרחק של היום, שעה נסיעה ברכבת מברטיסלבה, קראו לה טרנבה. בטרנבה הייתה כבר חלק מהמשפחה של אמא, זה הדודה שלה עם הילדים, זה 12 ילדים, שהיו גדולים כבר כמובן, הם מביאים כמה נכדים, ואמא הצטרפה אליהם, והייתה שמה איזה שבועיים, משהו כזה. בינתיים, שהיא הייתה בהיריון, הלכה לבית יולדות. בבית יולדות היא הגיעה, ויד הגורל, הרופא שקיבל אותה, קראו לו דרך אגב דוקטור נמט. נמט בסלובקית, סליחה, דוקטור נמץ. נמץ בסלובקית זה גרמני, אבל הוא לא היה גרמני. אומר לאמא, תראי, אני זוכר אותך. אני ילדתי את הילד הזה לפני 6 שנים, 7 שנים. אל תפחדי, אני לא אזכיר אותך. פה תהיי בטוחה. והכל יהיה בסדר, אני אגן עלייך. אז אמא אומרת לו, נו, מה יהיה עם הבן שלי? הוא אומר, רגע, העסק הזה נוהל על ידי רופאים, והאחיות היו נזירות. קרא לאיזה נזירה, ואמר לה, קחי את הילד הזה, אל תעזבי אותו לרגע, הוא אוכל איתך, הוא הולך איתך, הוא מתרחץ איתך, הוא ישן איתך, את לא עוזבת אותו. אז כנראה שאני הייתי הילד היהודי היחידי שהיה במיטה אחת עם נזירה שבועיים. בינתיים הגיעו ממיכלוב, במקום שנולדתי בו, ניירות אריים, תעודת זהות ותעודת לידה וכל מה שצריך. ואז אמא יכלה להירשם בתור תושבת המקום, העיר טרנבה, וקראו לה מריה צ'ינצ'רובה במקום לאופר, ולי קראו וויטך צ'ינצ'ר. וברגע שזה היה, אז שכרנו חדר אצל משפחה נוצרית אנטישמית לגמרי. אם הם היו יודעים שאנחנו יהודים, היו שוחטים אותנו בלילה, ללא כל ספק. אז המשכנו להיות נוצרים שם. הייתי הולך לכנסייה, מתפלל באדיקות. בינתיים אמא נכנסה לבית יולדות, נולדה שם אחותי, מרים. כשעזבנו את הבית יולדות, היא הוטבלה לנצרות בכנסייה באותו רחוב שגרנו שם, וגם כן קראו לה מריה צ'ינצ'רובה. תעודת ההטבלה שלה היא אצלה עד היום. ובינתיים התחילו ההפצצות. היו הפצצות אמריקניות והיו הפצצות רוסיות. ההפצצות האמריקאיות היו הרבה פחות נעימות כי הם הפציצו עם פצצות גדולות. הרוסים לא היו להם פצצות גדולות, אז הנזק היה יותר קטן. מסתבר שלזוג האנטישמים שגרנו אצלם היה חתן שהיה מהנדס, לקח את המרתף של הבית וחיזק אותו עם קורות ובנה שם מיטה כפולה, תנור, וכל פעם שהייתה אזעקה היינו בורחים למטה. עד שיום אחד אמא החליטה שנמאס לה, ואני בכוח ובצעקות גררתי אותה לתוך
מרתף, ואז התפוצצה פצצה ברחוב מול החלון שלנו. אם היינו נשארים בחדר, כבר לא הייתי כאן היום. ככה הדברים נמשכו, עד שיום אחד התחלנו לשמוע רעם של תותחים, בהתחלה חלש, אחר כך יותר חזק, ועוד יותר חזק, זה מתקרב, והיו הפצצות, עד שקמנו בוקר אחד, שקט. יצאנו לרחוב, הסתכלנו, ראינו את הצבא הרוסי. זה לא היה בדיוק הצבא הרוסי שמוכר היום, זה היה ערב רב של אנשים, חלק גדול מהם מהארצות שממזרח לרוסיה, אסיאטים, מונגולים, מה שאת רוצה. הם הסתובבו עם עגלות וסוסים, ששם נשאו את האספקה, נשאו את התחמושת, תותחים נגררו על ידי סוסים, והגרמנים מרוב פחד ברחו. אז זה היה יום השחרור שלנו, שוחררנו באפריל. אני זוכר את יום החגיגות של השחרור, שהרוסים עשו שם מצעד, אז הם הביאו כנראה שהיה להם יחידה מיוחדת שעשתה את המצעד הזה. זה היו קוזקים על סוסים ענקיים, כולם לבושים בתלמושת של הקוזקים עם גלימה מבחוץ שחורה בפנים אדומה, עם כובעי פרווה גדולים שחורים, והחלק העליון של הפרווה היה שטוח, ושם היה בד אדום ועליו צלב זהב עם חרבות שלופות קדימה, וככה הם עשו את מצעד הניצחון בטרנבה. זה היה באפריל. עכשיו בוא נחזור לליחי. זה ששלוש פעמים שחרר אותנו, פעם אחת אותי ואת אמא ופעמיים את אבא, ועבר לגור בברטיסלבה. שמו לו בבית שהוא גר, זאת אומרת בבית מגורים, דלת על יד דלת, מיור גרמני מהצבא של רומל באפריקה. הוא סבל מבעיות של ריאות כנראה בגלל האבק שהוא אכל שמה. העבירו אותו לברטיסלבה, הוא והמשפחה גרו שמה עם שני ילדים בהיטלר יוגנד, זה הנוער ההיטלראי, שונא יהודים. ליחי, הם נפגשו איתו, אסף את שני הדודים. דוד אחד, אחרי שברח מהגרמנים וקפץ מהקומה השנייה, חזר בחזרה לבודפסט והמשיך לעסוק בהצלת יהודים. מספרים, לא היו שום עדויות, זה רק מהאינפורמציה שקיבלנו, שביום האחרון לפני שבודפסט שוחררה, תפסו אותו הגרמנים, יחד עם עוד יהודים הביאו אותם לשפת הדנובה, ירו בהם והגופה נשטפה עם הזרם. עד היום יש אנדרטה על שפת הדנובה, כאשר חלק מהאנדרטה זה זוגות נעליים של יהודים שנזרקו לתוך הדנובה אחרי שנרצחו. אז זה הדוד הצעיר. שני הדודים האחרים שהיו חברים של ליחי יצרו איתו קשר, והוא לקח אותם אליו לדירה. עכשיו הוא החביא אותם. לכל דירה בסלובקיה היה חלק במרתף, ששם היו מאחסנים את העצים ואת הפחם לחורף.
ועוד כל מיני דברים קטנים, לכל אחד היה מרתף קטן. מרתף באמת קטן מאוד, שאי אפשר היה לשכב בו לרוחב, רק מקובצים. שם את שני הדודים שלו שמה. הבן שלו, שקראו לו גם שטפן ליחי, היה יורד מפעם לפעם, מביא להם אוכל, מפנה שם את הסיר לילה שהיה להם. פעם בשבוע הם היו עולים בלילה לדירה של ליחי, מחליפים בגדים, אשתו הייתה מכבסת להם, ונתנה להם רק את הבגדים של ליחי עצמו, כדי שלא יראו שהיא מכבסת ותולה לייבוש כביסה שלו של בעלה. ודרך אגב, היא הייתה גרמניה, והיא הייתה צוחקת. היא הייתה אומרת, שני האחים שלי נלחמים בחזית נגד הרוסים, ואני מצילה יהודים. אבל זה לא הספיק לליחי. הוא הביא עוד שתי יהודיות, אחת בת דודה של אמא שלי, עם ילד שלה, שהיה אז בן 5-6, ועוד אישה אחת עם ילד שלה, והסתירו אותם בתוך הדירה שלהם. כל הדירה הייתה 3 חדרים, אז גר שם ליחי עם אשתו ו2 ילדים, ועוד 2 נשים עם 2 ילדים, ועוד 2 במרתף, זה שני הדודים שלי. וככה זה התנהל במשך, כי עכשיו אם מישהו היה נודע לו, או אם הגרמנים, המאיור הגרמני היה מרגיש במשהו, זה היה מוות בטוח למי שנתפס, ומוות בטוח לליחי, לאשתו ולילדים. אז אין כל ספק. ככה זה נמשך חודשים ארוכים. כאשר החזית התחילה להתקרב, ליחי החליט להעביר את שני הדודים שלי למרכז סלובקיה, למקום שנקרא בנסקה שטיאבניצה, לבית של אמא שלו, שהיא הייתה משם. הגיעו לשם, האמא לא הייתה מאושרת, כי לא הייתה כל כך ביחסים טובים עם הבן שלה, כי הוא התחתן עם גרמניה. קיבלה אותם, והלכו והסתירו אותם במכרות מלח שהיו באזור של העיירה הזאת. והם ישבו שם כמה חודשים עד השחרור. עכשיו ככה, אבא שלי השתחרר הרבה לפנינו. אנחנו השתחררנו באפריל. סוף המלחמה היה ב9 למאי, אבל את אושוויץ שחררו בסוף ינואר. הוא הגיע אחרי השחרור, ואחרי שברטיסלבה שוחררה, הגיע לברטיסלבה, נפגש שם עם הדודים, ועכשיו הגיעו הדודים, הגיע דוד אחד, הגיע מברטיסלבה לבקר את אמא, ואז אמא אמרה, תראה, יגיע פה דוד איציק, אבל מאחר ואבא שלך איננו פה, אז מתקבל על הדעת שאבא היה צריך להגיע קודם, אז תקרא לו אבא. הגיע דוד איציק, קראתי לו אבא, נכנס, הייתה שמחה גדולה, ועזב. אחרי כמה זמן הגיע אבא, אז קראתי לו כמובן דוד. משם עברנו בחזרה לברטיסלבה. בהתחלה היינו בצרות לא קטנות, עד שאבא פתח חנות והתחיל להתבסס מבחינה כלכלית. שכרנו
בית, קוטג' בחלק הצפוני של העיר, עם גינה גדולה, עם משרתת, והכל התנהל כסדרו. כאשר אמא חזרה למיכלובצה, בשביל לראות מה נשאר מהרכוש שהם השאירו, הם השאירו את זה אצל מישהו. אז הדבר ראשון שאמרו לה, מה? את עוד חיה? זו הייתה קבלת פנים. אבל הצליחו לאסוף את מה שנשאר. אותו ריהוט שהיה לנו לפני המלחמה הגיע לברטיסלבה, וברטיסלבה הגיע לרמת גן לדירה. אני, מאחר ולא למדתי ולא רציתי להפסיד, אז אמא שלי לימדה אותי לקרוא, לכתוב חשבון, ב-1945, אחרי השחרור, בספטמבר, נכנסתי ישר לכיתה ד', והמשכתי שמה לכיתה ד', כיתה ה', גימנסיה וכו'. בינתיים נכנסתי לשומר הצעיר, והאמת היא שהם הפכו אותי ליהודי ולציוני. ככה זה נמשך עד 1949, פברואר, וכמה שבועות לפני שהקומוניסטים השתלטו על צ'כוסלובקיה, כי אחרי המלחמה זה שוב התאחד לצ'כוסלובקיה, סלובקיה וצ'כיה. השיג אפשרות לעלות לארץ, עלינו, אבל לא עלינו עם כולם. אבא שלי היה ציוני ותרם למפעל הציוני, אמר אני נוסע על חשבוני. הלך ושילם את הכל, את כל הנסיעה מברטיסלבה דרך וינה וכו', על חשבונו. אז בפברואר 49 עלינו על רכבת. כל הנסיעה היא היום, כל המרחק הוא 60 קילומטר בערך מברטיסלבה וינה. בדרך הספיקו השוטרים הסלובקים להחרים לי את השעון וגם את השעונים של אבא ואמא, ולי גם לקחו, היה לי סכין שבריה, והיה לי שעון, והיה לי רקטת פינג פונג, לקחו לי את הכל. הגענו לווינה, אבא שכר בית מלון, היינו שם כמה ימים, עד שהתארגנה הנסיעה מווינה לוונציה. נסענו ברכבת מווינה לוונציה, הגענו לוונציה, שם בשכר מלון שוב, וחיכינו לאונייה, חיכינו שם איזה שבוע, שבועיים, אני לא זוכר בדיוק. סליחה רגע. בסוף הגיעה האונייה, לאונייה קראו קמפידוליו, והייתה מלאה של עולים. עלינו על האונייה. מה שעושים היום בכמה שעות טיסה, אז מוונציה לתל אביב זה לקח שבוע, באמצע הייתה סערה, כולם הקיעו, הכל היה בסדר. הגענו לתל אביב. בתל אביב בנמל חיכה לנו דוד אחר, עוד אח של אמא, שהיה בארץ. הוא היה מגויס, הוא היה קצין מרגמות בהרי יהודה, ולקח אותנו לדירה שלו ברמת גן, ככה שנחסך מאיתנו כל דרך הייסורים של
בית עולים ומעברות וכולי. גרנו בדירה שלו שנה, עד שהצלחנו להשיג דירה ולעבור ולהתארגן. אני למדתי בברטיסלבה עברית אצל הרב של העיר, עברית, לדבר, לקרוא, לכתוב, ככה שהגעתי ודיברתי עברית שוטפת. ונרשמתי פה ישר לכיתה ז'. זה היה כבר במרץ 49, הגענו ב6 למרץ, שבוע לפני כיבוש אילת. נכנסתי לכיתה ז' כתלמיד מן המניין, ישבתי בהתחלה בשקט, לא הייתי צריך ללמוד שום דבר, כי כל מה שלמדו פה אני כבר למדתי קודם שמה, ועוד שנתיים לא הייתי צריך ללמוד לא פיזיקה ולא מתמטיקה ולא דברים מהסוג הזה. הדבר היחידי שהיה חסר לי זה היה תנ"ך, השלמתי את זה בשיעורים פרטיים. מכאן הדרך הייתה הלאה די רגילה, בית ספר עממי, תיכון, צבא, גמרתי שירות חובה בתור קצין בחיל רגלים, שירתתי מילואים עד גיל 52, זאת אומרת מ-18 עד 52, 34 שנים של שירות צבאי. גמרתי בתור מ"פ חיל רגלים בדרגת סרן. כשהשתחררתי 4 שנות אוניברסיטה, גמרתי רואה חשבון, פתחתי משרד, ואני מנהל את המשרד עד היום. יש לי אישה ו4 ילדים, אחד מהם צוחק פה. והילדים שלי פחות או יותר הלכו בדרכי. הבן היה בסיירת צנחנים וגמר גם בתור קצין. 2 בנות שהתגייסו גמרו בתור קצינות, אחת במודיעין ואחת בחיל אוויר. דרך אגב, גם אשתי הייתה קצינה בחיל אוויר. וזה כל הסיפור. עכשיו אם יש איזה... קצינה ונכדה לוחמת. היום יש לי 2 נכדות בצבא, אחת קצינה בחיל אוויר, קמב"צית, ואחת לוחמת ביחידה לאיסוף קרבי. ונועם לוחם. ויש עוד אחד, נועם, שהוא לוחם בגולני. לא, גדס"ר נחל. גדס"ר נחל. אז זהו, אז זה כל הסיפור שלי. חסידומות עולם. יש עוד משהו. הזכרתי את ליחי, ש3 פעמים הציל את אבא ואותנו, ואחר כך, במשך חודשים ארוכים, הסתיר תוך סכנת נפשות, לו ולמשפחתו, 2 דודים שלי ועוד 2 יהודיות עם 2 ילדים. לקח לנו שנים עד שחזרתי לברטיסלבה, ונזכרתי לפני הנסיעה בסיפור של ליחי, ואמרתי לאשתי, תשמעי, הליחי הזה היה לו גם בן בתור שקראו לו שטפן, והדודים שלי קיימו כל השנים קשר עם ליחי, וכשסלובקיה הייתה בצרות, היו שולחים להם כסף וחבילות עם כל מה שאפשר היה, כל השנים, 10 שנים. הקשר הזה נשמר. ואז יצרתי קשר עם דודה שלי, שנתנה לי את מספר הטלפון של שטפן הבן, והתקשרתי אליו, קבעתי איתו פגישה בברטיסלבה, סיפרתי לו את הסיפור, מי אני, ושאני זוכר אותו בתור בחור צעיר. אני זוכר שהדודים שילמו לו את הוצאות הלימודות שלי, הוא למד בטכניון שמה וגמר מהנדס, וקנו לו אופנוע, שזה היה משהו אדיר אז,
כי בקושי ראו מכונית בברטיסלבה אחרי המלחמה. והקשר נמשך כל השנים. הייתה פגישה מאוד מרגשת, והוא סיפר את קורות המשפחה כפי שהוא זוכר את זה, ואני סיפרתי לו את מה שקרה לנו, ונהיינו ידידים טובים מאוד. ואז הוא אמר לי, תראה, אני כבר כמה שנים מנסה משהו, אני לא רוצה כסף, אני לא רוצה שום דבר, אני רק רוצה, אני יודע שיש אפשרות לתת להורים שלי כבוד. הבנתי שמדובר בחסיד אומות עולם. הוא אומר לי, אני כבר ניסיתי כמה שנים, זה לא הולך. אמרתי לו, אחרי התייעצות עם אשתי, אמרתי לו, תשמע, אני לא יכול להבטיח לך, אבל אני יכול להבטיח לך שאני אנסה. ונראה מה אפשר לעשות. כשחזרנו ארצה, התחלנו לפעול והתחלנו לברר, והתחלנו להגיש בקשה. והסיפור הזה נמשך הרבה זמן, כי יש להם ועדה, קודם כל ועדת מיון, בשביל לראות אם יש בכלל על מה לדבר. אחר כך עוד בירורים, אם הוא ראוי להיות חסיד אומות עולם. ואחר כך רק להגיש מסמכים ועדויות. כל זה סיפקנו. זה היה תהליך שלקח שנה, שנה וחצי. הרבה חומר. מה? הרבה חומר. וסיפקנו הרבה חומר, כולל עדויות מסלובקיה ועדויות פה. תכלס, הסיפור הוא שאחרי שנה ורבע, שנה וחצי, יכולנו להודיע לשטפן, אישרו אותו בתוך חסיד אומות עולם. לקח עוד שנה עד שהיה טקס בברטיסלבה, היה טקס מאוד מרגש, זה היה בפברואר 2012 אני חושב. ההורים כבר לא היו בחיים, הם נהרגו בשנות ה-50 בתאונת דרכים. היה טקס מאוד מרגש, בנוכחות נשיא סלובקיה, ראש הממשלה, שר החוץ, שגריר ישראל בסלובקיה, ראש יהודי סלובקיה שהוא קרוב רחוק שלי. היה טקס מאוד מרגש של 12 חסידי אומות עולם שחולקו להם. היו. והראשון היה אנחנו. כנראה שהסיפור שלנו היה הכי מרגש מבחינת חסיד אומות עולם. לטקס כמובן שהגענו אנוכי ואשתי וארבעת ילדיי ואחותי עם הבת שלה והנכדים. וזה פחות או יותר הסיפור. עכשיו אם יש שאלות אני בשמחה עונה. אז למישהו יש שאלות? אם כן, אתם מוזמנים להוריד את עצמכם מהמיוט או לעשות raise hand. שאלות? נראה לי שבינתיים אין לאף אחד שאלות, נפתלי. יסודי מאוד. טוב, אז תודה רבה לך עוד פעם על השיתוף. באמת, הכבוד היה שלנו. אביב, תודה גם לך. ושיהיה לכולם ערב טוב. ושוב תודה. תודה רבה לכם. תודה. תודה רבה. ביי. תודה רבה.